שמחתי לשמוע שהצלחת לצאת מהתופת באירופה ולהגיע לארצנו. הגרמנים, יימח שמם, הרגו את אחותך בדם קר. את אחי הרצל הם רצחו. אמי הייתה חולה, מבית חולים הוציאו אותה וירו בה למוות. אבי נשא בזרועותיו את נכדו הקטן, וכך הוביל קהילה שלמה בשירת תקווה בדרך לנהר. שם הגרמנים הנאצים קשרו אבנים לצווארם ודחפו אותם, ואז ירו בהם עד שכל הנהר הפך להיות נהר של דם. קהילה שלמה. זוועות כאלה לא נראו מאז שאלוקים ברא את השטן. ועכשיו גרמניה מעיזה להכריח אותנו לקבל מדינה פלסטינאית טרוריסטית על סף דלתנו? אתה, הקנצלר, מכריח אותנו להעמיד שוב מיליוני יהודים בסכנת מוות וחיליון? מיליוני יהודים ילדים נקטפו מזרועות אמותיהם ונשלחו לתאי הגזים. לעולם לא עוד. לא עוד מקלטים, לא עוד קטיושות. אנחנו נגן על חיי ילדינו. והם יחיו וילמדו ויחייכו ויגדלו את ילדיהם שלהם. וזה ככה ימשיך לדורי דורות. אתה עוד אומר שזה למען השלום. איזה מין שלום? אז אם יש כמה יפי נפש שיקמו ככה את האף שלהם, אז יהיה להם אף עקום. ומה יש?